שבוע טוב, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. השם יברך את כל הקהל המצומצם שנמצא כאן, וכל הצופים בבית, בשידור החי והחוזר, וכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. אני בעזרת השם היום, אני קודם כל נמצא בבית שאני פעם ראשונה כאן, אבל אצל איש שאני מאוד אוהב, אצל סטאסיק שלנו, סטאס שהוא אהוב ליבי, והוא באמת באמת איש שאנחנו, אני אומר את זה תמיד, מעבר לדמות שנמצאת מתחת לכובע ומתחת לחליפה, אז יש את הרונן הפשוט הזה, שסטאס זה אחד האנשים שאני יכול להיות אותו רונן, אותו פשוט, ללכת ולאכול איתו סושי, לא שיש שם איפה לאכול, כן, אבל יכול להיות אני, מי שאני, לא בבגדי עבודה, להרגיש חופשי ולדעת שיש בן אדם שאוהב את מי שאני, ואת מה שאני, וזה הכי חשוב. כי בסופו של דבר, תדעו לכם שהאהבה האמיתית זו אהבה שאינה תלויה בדבר, וזו השאלה אם אני אוהב את הדמות שבו או את האדם שבו. הדמות שבו אפשר לאהוב כמה ימים, אתה מתחיל להכיר את הבן אדם, אם הבן אדם שם הוא לא בן אדם, אז כבר לא אוהבים לא את הבן אדם ולא את הדמות שבו. אבל אם אוהבים את הבן אדם שבו, גם את הדמות שבו יאהבו. אז ברוך השם, ברוך השם שסטס ואני זה הבן אדם שבנו. החברות שלנו, זכינו בפעם הקודמת להיות אצל רוני בבית, השתבח שמולד, היום אצל סטאס, וככה ברוך השם נהיה אצל כל העדה הבוכרית, באור יהודה ובכל העולם אמן ואמן. קהל קדוש, היום באמת בגלל שזה שיעור שאני באמת באמת מיוחד בשבילי, גם שזה שיעור אחרי השיעור האחרון בחריש על מעלת זיכוי הרבים, על מעלת לימוד תורה ברבים, אני הבטחתי שם שאני אתן את הסיפור מהגמרא בברכות סמך באלף עמוד ב', ושם יש סיפור מדהים, שהוא בעצם כולל את כל החיים. למה אנחנו כאן, בשביל מה באנו, למה לנו חיים, ומה אלה חיים, ואיך חיים את החיים. אז אומרת הגמרא בברכות, סמך א' עמוד ב', תנו רבנן, פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו ישראל בתורה. מה גזרו? מלכות הרשע. מי זה מלכות הרשע? זה אותם מלכויות, במקרה הזה זה רומי, זה אותם אנשים, אותם מלכויות, שמה גזרו? גזרה קשה על ישראל. ומה הייתה הגזרה? שלא יעסקו ישראל בתורה. יודעים אומות העולם, אומרת הגמרא, שאת עם ישראל מחריבים בנשק אחד. מורידים להם את הרוחניות ואת הקשר האלוקי. אומות העולם יודעים דבר אחד, רוצים לגמור את ישראל? תורידו להם את הרוחניות שבהם. אתה רוצה לגמור יהודי? תוריד ממנו את הרוחניות שבו. שים לו גשמיות, שים לו חושך, אתה גמרת אותו. הרי, אני לא יודע אם זה באמת התלף או לא התלף. אומרים שזה התלף. אבל מה זה התלף? התלף זה חושך. התלף מתי יוצא מהמקום שהוא ישן בו? בלילה. החיות של האטלף מה היא? לילה. כשהאטלף רואה יום, הוא לא יכול לראות, הוא עיוור, הוא גם לא יכול לחיות ביום. החיות שלו זה לילה. האטלף זה חיי לילה. ואנחנו תרנגול, אנחנו מתעוררים עוד לפני עלות השחר. אנחנו מקדימים, ואנחנו קמים, ואנחנו עושים תיקון חצות, ואנחנו מתפללים, ואנחנו עושים ברכות השחר, ואנחנו עושים ברכות התורה, מתחילים שחרית, ואחרי זה יוצאים לעבודה ולתפילה וללימוד ולחולי וכולי וכולי וכולי. למה? אנחנו תרנגול, כשר, לא התלף. ומה אומות העולם יודעים? אם ניקח את התרנגול הזה ונשחוט אותו, איך נשחוט אותו עם התלפים? נביא לו את חיי הלילה, נביא לו את הגשמיות, נביא לו את הזימה, את הלכלוך, את השעימום, את הבטלה, את הכל נביא לו בעולם, רק לא תלמוד תורה. אז אומרים רבותינו, גזרה גזרה מלכות הרשע שלא יעסקו ישראל בתורה. מפה אתה לומד שמי שגוזר עליך לא ללמוד תורה, הוא לא רוצה שתלמד תורה, הוא בגדר רשע מרושע. ושאתה בא ואומר בשיעורים, הרשע הזה, עם הזה וזה וזה, אומרים לך קיצוני, לא. כל מלכות, כל אדם שגוזר עליך לא ללמוד תורה, אצל הקדוש ברוך הוא נחשב רשע מרושע. באותה תקופה, באותו זמן, בא פפוס בן יהודה. מי זה פפוס בן יהודה? פפוס בן יהודה, שתבינו, אנחנו נדבר עליו בסוף,
ונבין כמה ומי הוא היה. אבל פפוס בן יהודה, היו שתי אחים, ככה כותבת הגמרא בתענית י"ח עמוד ב', היו שתי אחים, פפוס ולוליאנוס. הם היו שתי אחים. ואת הסיפור שלהם דווקא נביא בסוף, ונקשר את מה שעכשיו אנחנו פה הולכים ללמוד ביחד, בשיעור מיוחד, תלמודי, לימודי, עם הרבה הבנה והשכלה לכל החיים. פפוס בן יהודה. בא אומרת הגמרא, אותו פפוס בן יהודה, ומצאו לרבי עקיבא. אני לא רוצה להיכנס לפפוס בן יהודה, כי יש לי שיעור עליו ממש שאפשר להביא מרתק מי היה האיש, אבל אני אביא את זה ככה בהמשך תכף מי היה האיש, בסיכום של השיעור. כי פפוס יש עליו כמה דברים שאם תשמעו אותם, אולי נבין מהם לחיי הזוגיות שלנו, לחיי הנאמנות שלנו. פפוס בן יהודה היה אדם שקבל את אשתו בתוך הבית. הוא סגר ונעל עם מנעול את אשתו בתוך הבית. למה? פחד שתזנה תחתיו. ובסוף אומרת הגמרא שזנתה, ויש מחלוקת שם, לא ניכנס לפפוס בן יהודה, אבל הוא היה איש מאוד קיצוני ומאוד מאוד מאוד חריף בהרבה דברים. ואנחנו גם נראה כמה מעלת הקדושה שהייתה בו, אבל זה לא השיעור שלנו כרגע. אומרת הגמרא בפפוס בן יהודה, הוא מצאו לרבי עקיבא שהיה מקהיל קהילות ברבים, ועוסק במה? בתורה. פפוס יום אחד רואה את רבי עקיבא, שמה עושה? מארגן שיעור אצל סטס. מארגן שיעור אצל רוני, מארגן שיעור פה, מארגן שיעור שם, מקהיל קהילות. בוא נעשה עוד שיעור, בוא נארגן עוד שיעור, בוא נלך לעוד שיעור, בוא נעשה שיעור אפילו מול שתי אנשים. קהילה זה אפילו אדם ועוד אדם, ועוד אדם זה כבר קהילה. התקהלנו. קהל, מה זה קהל? זה קהל זה דבר רבים. לא אחד, זה שתיים. מה היה עושה רבי עקיבא? היה מקהיל קהילות. באיזה תקופה? בתקופה שמה מלכות הרשעה גזרה? שלא יעסקו בתורה. גם עכשיו אתה רואה בתקופה שלנו שיש, אמנם נכון, יש כללים ויש למה אסור והכל מובן, ויש באמת גזרה גם ביום-יום שלנו לא לעסוק בתורה כביכול. אסור להתפלל במניין, אסור לצאת לשיעורי תורה. זה ממש, אפשר להשוות, אבל יש הרבה דמיון בין התקופה הזו לתקופה שלנו, ואנחנו נראה מה הכי חשוב בתקופה שלנו. הוא מוצא את רבי עקיבא מקהיל קהילות ולומד תורה, מלמד תורה, ואמר לעקיבא, אי אתה מתיירא מפני מלכות? רבי עקיבא, אתה לא מפחד מפני המלכות? יתפסו אותך, יביאו לך דוח של 500 שקל. יתנו לך דוח של 5,000 שקל. מה, אתה לא חושש? אתה לא רועד? יעשו לך כנסות, זה, שיימינג, שמיימינג. רבי עקיבא, אתה לא מתיירא מהמלכות? רבי עקיבא מסתכל על פפוס בן יהודה ואומר לו, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? בוא נספר לך סיפור, ואני אסביר לך על התקופה שלנו, ועל השאלה שלך, ועל מה ששאלת אותי ואמרת, למה הדבר הזה דומה, ותבין לבד פפוס מתוק שלי. אומר, הדבר הזה דומה לשועל שהיה מהלך על גב הנער. היה שועל שהולך על גב הנער. הולך על הגב של הנער, ומסתכל לכיוון המים, וראה דגים שהיו מתכווצים ממקום למקום. מה היה רואה? היה רואה דגים, דגים שהם לא טורפים, או רוב הדגים הקשרים, לא נכנס עכשיו לשיחה על דגי הים, בכלל, זה לא הנושא שלנו, יש פה הרבה הרבה מה לדבר, אבל דגים, מה קורה להם? הם מתכווצים, חבורה של אלפים, מאות, עשרות אלפים, מאות אלפים מתכווצים, ואתה רואה אותם זזים ממקום למקום, ממקום למקום, ממקום למקום. ואומר לו רבי עקיבא, משל, למה הדבר דומה? לשועל שהיה מהלך על גב הנער וראה דגים שהיו מתכווצים בכל מקום. אמר להם השועל, מפני מה אתם בורחים? מסתכל על השועל דגים, אומר להם, למה אתם בורחים? ממה אתם בורחים? אמרו לו, מפני רשתות שמביאים עלינו בני אדם. אנחנו בורחים מפני הרשתות של הדייגים שבני אדם זורקים עלינו, לתפוס אותנו, לאכול אותנו, להמית אותנו. אמר להם, רצונכם, השועל אומר לדגים, רצונכם שתעלו ליבשה, בואו, תעלו לחוף, ונדור אני ואתם כשם שדרו אבותיי עם אבותיכם? בא לכם דגים לעזוב את הפחד בים,
לעזוב את המים, אין יותר פחד מדייגים, בואו תעלו לחוף מבטחים, ובואו תגורו איתי על החוף, כמו שגרו האבות שלי עם האבות שלכם. אמרו לו, הדגים אמרו לשועל, אתה הוא שאומרים עליך, פיקח שבחיות. לא פיקח אתה, אלא טיפש אתה. אמרו עליך, אתה שועל, אתה כזה פיקח. איזה פיקח אתה, יא שועל. שושו השועל. אתה טיפש, אתה לא פיקח. ומה במקום חיותנו אנו מתראים? אבל במקום שאנחנו חיים, במקום ששם זה החיים שלנו, אנחנו מפחדים. המים זה החיים של הדגים. דג, איפה הוא חי? במים. אומרים הדגים לשועל, במקום של חיים יש לנו פחד. במקום מיטתנו על אחת כמה וכמה. במקום שהוא יבשה ששם אנחנו מתים, על אחת כמה וכמה אנחנו צריכים לפחד. טיפש שכמוך. אמר רבי עקיבא לפפוס בן יהודה, אף אנחנו פפוס. עכשיו שאנו יושבים ועוסקים בתורה שכתוב בה, כי הוא חייך ואורך ימיך, כך, אם אנו הולכים ומבטלים ממנה, על אחת כמה וכמה. לחיות את החיים עם תורה, תחת פחד, נמות אולי. אבל שנלמד נחיה, שנלמד נחיה. אבל לחיות את החיים בלי תורה, זה לא חיים, זה למות. זה ודאי נמות. כי חיים בלי תורה, זה לא חיים. חיים בלי למד תורה, זה לא חיים. חיים בלי לעסוק בתורה, זה לא חיים. אז אם מאיימים עליי לרצוח אותי על התורה שלי, אז פה אולי אני אמות. אבל לפחות עד שאני אמות אני אחיה. אבל ללכת ולעסוק בכל הדברים בלי תורה, אני ודאי אמות. זה כבר לא חיים, זה לחיות מת. אמרו, לא היו ימים, לא היו ימים מועטים, עד שתפסו לרבי עקיבא וחבשו בבית האסורים. לא עברו הרבה ימים, תפסו הרומאים, הרומים תפסו את רבי עקיבא ושמו אותו בבית הסוהר והכינו אותו למיטה, לסרוק אותו. ותפסו לפפוס בן יהודה וחפשו אצלו. את מי תפסו? גם את פפוס בן יהודה. ואיפה שמו אותו? באיזה תא? בתא המעצר שבו שוהה רבי עקיבא. אמר לו פפוס, מי הביאך לכאן? רבי עקיבא אומר לו, מי הביא אותך לכאן? אמר לי, אמר לו פפוס לרבי עקיבא, אשריך, אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה. אשריך שאתה יושב כאן על זה שנתפסת מלמד אנשים תורה, שהקהלת קהילות, שדרשת ברבים, שיצאת לזכות את עם ישראל. והוי, לא לפפוס, שנתפס על דברים בטלים. אוי ואבוי לי, שנתפסתי על דברים בטלים. שתינו נמות. רק אתה תמות עם זה שזיקית את הרבים, ואני מות עם זה שנתפסתי, שהייתי בטל, או שעסקתי בדברים בטלים. תכף נדון מה זה דברים בטלים, ותכף נדון מה ההבדל בין פפוס לרבי עקיבא, ותכף נדון על כל מילה ומילה כאן. אני אומר לכם, מי שיקשיב לשיעור הזה סטס, הוא יצא פה עם תובנות מטורפות. הוא יצא מפה עם חוכמה אלוקית, הבנה אלוקית אדירה, ואני אנסה לדבר כמה שיותר פשוט בגובה העיניים, אבל בואו תקשיבו, אני הולך איתכם שלב שלב, מילה מילה, ותראו כמה תובנות יש בסיפור אחד. קובייה קטנה בגמרא, מסכת ברכות, סמך א' עמוד ב'. אומר המהרש"א, אמרו לך רומי הרשע, אל תעסוק בתורה. והרי יש שלושה עבירות, יהרג עליהם בל יעבור. גילוי עריות, עבודה זרה, שפיכות דמים. לא נאמר שם ביטול תורה או תלמוד תורה בסתר.
אומר המהרש"א הקדוש, בשעת שמד שכופים עליך לא ללמוד תורה או לא להתפלל חלילה, אומר המהרש"א הקדוש, פה במצב הזה שגוזרים עליך שמד להשמיד את תורתך, להשמיד את החיבור בינך לבין אלוקיך, אומר המהרש"א הקדוש יכול להחמיר על עצמו וללכת וללמד וללמוד תורה. טוב שימות מדבר מצווה ולדבר מצווה, שמא ימות מבטלה או מדבר עבירה. אומר עוד המהרש"א, ומביאים את זה מהגמרא בעבודה זרה, בתוספות שם, חף זין, והתוספות בפסחים, נון ג' עמוד ב', אומרים רבותינו, בשעה שגוזרים עליך לא לקיים מצוות, לא ללמוד תורה, מותר לך, טוב לך להחמיר, למות על זה. לכן התיר לעצמו רבי עקיבא ללכת ולהקיל קהילות. הכל לפי הכללים. אנחנו יוצאים מהבית, אבל לא מוותרים על הכללים. אנחנו יושבים פה במרחק שגזרו מסכות, כפפות, הכל, אבל מה עדיין אנחנו עושים? מלמדים ולומדים תורה. כי זה אורך ימיך, זה שנות חייך, זה ימי שנותיך, זה כל ימיך וחייך זה הכל. ואז באה הגמרא ואומרת שואל. סטס, מה זה שואל? אתה חשבת, אפשר להגיד אריה, נכון? אפשר להגיד נמר. אפשר להגיד, אני יודע, דוברמן. אפשר להגיד, נכון? משהו, נכון? משהו? למה שואל? אומרת הגמרא, שואל מי הוא? תחמן. הוא נחשי. הוא שואלי. הוא ערמומי. הוא שושו השואל. כל הסרטים של הילדים, נכון? תמיד אפילו בסרטים של הילדים, השואל זה דמות טובה או רע? רע! אפילו בהוליווד ובדיסני, מבינים שהשואל זה שואל לא קטן. ו... מה זה שואל? שואל איפה הוא נמצא? על האדמה. מה זה אדמה? אפר. מה זה אפר? גשמי. מה זה גשמי? גשם. מה זה גשם? עולם הזה. השואל נמצא כולו גשמיות. ושימו לב אפילו, אותיות שואל, כי שימו לב כמה הגמרא היא, זה חוכמה אלוקית. מה זה שואל? שואל שין זה שקרן, וו זה וו, שהשואל גורר אותך תמיד למקומות רעים, למעשים רעים, מושך אותך לדברים בטלים, להכל, ווו לכל העבירות. עין, אינו תמיד נמצאת על מה שלא שייך לו. ומה זה למד? יש לו לשון חלקלקה. זה שואל. אני מכיר אנשים, אני לא רוצה לקלל אותם, השם יחזיר אותם בתשובה. אבל אני מכיר אנשים שעוד מכנים את עצמם שואלים. בועלי קטינות, הורסי נפשות של ילדות. גומרים נפשות בישראל, מלווים בריבית, רוצחים, משחקים בילדות, תחמנים נערות, והם מכנים את עצמם בשם שואלים עם מחשימם. תונפים. עוד הוא קורא לעצמו שואל. לא בכדי הוא קורא לעצמו שואל. ערמומי, נחשי, שקרן, מנוול. אם אלה לא יחזרו בתשובה השואלים האלה, תדעו לכם שהדין שלהם כמו שואל. אומרים בגמרא, שואל זה משל לעקום, עובדי עבודה זרה. למה? מי זה עובדי עבודה זרה? מי זה העקום? מי זה הגויים? הגויים יש להם קשר לחומר, לאפר. שואל מותר לאכילה? אסור לאכילה. השואל הוא מסוכן? והוא גם בודד. לכן אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא, אמשיל לך משל על שועל ודגים. שתבין מי זה השועל. השועל של דורנו זה כל אלה שמשחקים בלב של הילדות. השועל של דורנו זה אלה שרוצים לבטל תורה מעם ישראל. מהבנות לדבש בצניעות ומהבחורים ללמוד תורה ולהתפלל בתפילות. תבין מי זה שועל של הדור. שועל זה מי שלשונו חלקלקה.
מפיל אנשים, מרמה אותם, משקר אותם, גורר אותם למקומות רעים, לוקח אותם למעשים חשוכים. זה לא פחות גרוע מהטלף. כי מי שלוקח אותם להטלף, זה השועל. מי אכל הטלף? אני סיני, שועל. ואומר רבי עקיבא, ומי זה הדגים? למה אמר דגים? כי דגים הם טהורים. דג צריך שחיטה? דג צריך, דג צריך ברכה? צריך לבדוק עם האצבע, עם הציפור, נבדוק 450 דקות רצוף. בנו שם, ראינו את הראש השוחט, ראינו את השוחט האחרון מבוסטון. זה לא סתם שוחט. שלוש שעות. כמה טרף, כמה דינים בהלכות שחיטה. עדיף לא להיכנס לזה. דג מהו? שלום, הלך. דג הוא טהור. איפה דג חי? למה דגים? איפה הדג חי? במים, מה זה מים? מים זה טהרה, זה מקווה. מים זו תורה, התורה נמשלת למים. אומר רבי עקיבא, למה דגים? כי דגים זה כמו יהודים, החיות שלהם זה מים, זו תורה. אם תוציא אותם מהמים, אתה מוציא אותם מהחיים. מה זה דג בגימטריה? שבע. אנחנו, מה המספר חזק ביהדות שלנו? איזה יום? יום השביעי. היום השביעי. אתם יודעים מי ידע את הסוד של השבע? יודעים מי ידע את הסוד של השבע? היטלר. היטלר ידע את כוח השבע. והיטלר לקח את הארבע יסודות העולם. רוח, כן, עפר. לקח ארבע יסודות של העולם, כפול שבע זה 28. 28 זה מניין כוח. היטלר השתמש בכוח של השבע. ראיתם את הסמל של האס-אס? שבע, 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 שבע. ארבע פעמים שבע. תפילין? הקשר? מלא. על היד? יש לך בסך הכל פה שמונה. קשר מלא? שבע. שנה שבא משיח? ימות משיח אלף שנה, איזה שנה? שנה שביעית. היום המנוחה של העם היהודי? איזה יום? שביעי. חגים מלאים, פסח, כמה? סוכות? מה שבע? מה כמה? שבע. שבע. אמר רבי עקיבא, מהו הדג להבדיל מן השועל? השועל מדבר לשונו חלקלקה, אבל מה הדג הוא? שותק. עובדה שהדג הוא יהודי, כך יהודי. יש גויים מדברים, אין חשבון. אבל יהודי איך שהוא מדבר הוא נתפס. דג, מתי הוא בצלחת שלך? רק כשפתח את הפה. איך שהוא פתח את הפה? אתה מריח עליו שהכל נהיה בדברו. למה? כי במקום לשתוק כמו שהוא רגיל, הוא החליט פעם אחת לפתוח את הפה. אמר רבי עקיבא, דגים זה יהודים. הוא שותק, הוא לא מדבר, ושהוא מדבר, הוא פותח את פיו, הוא נתפס. הוא לא מסוכן. דג, יש פה, יש ילדים שהולכים לים, מה צדיק? ויש להם גם קסקסים. ילד קטן הולך לים. רואה דג קטן, הוא מפחד לו, נכון? אבל פעם ראיתם ילד שדג קטן אכל אותו, או שדג אכל אותו? לא. למה? כי דג הוא לא מסוכן, הוא לא כמו שועל, הוא דג. ויותר מזה. הוא מותר לאכילה. והדגים לעומת השועלים, שועל הוא בודד. מה הדגים? דגים הם מה? מתכווצים קהילות, קהילות. כמו העם היהודי. דגים, שימו לב כמה דגים זה יהודים. דלת, מי אלה? ארבע. ג' שלושה. י' עשר. עשרה דיבריה. ומי הוריד את הדיבריה? מם, שזה 40 יום, משה עלה לקבל תורה. זה עם ישראל. זה דגים. עכשיו, אני רוצה לספר לכם ככה משהו. אנחנו דיברנו עד עכשיו על הסיפור הזה, הבנו פה הרבה דברים, הבנו מה זה שועלים, מי זה הדגים, הבנו מי זה רבי עקיבא,
הבנו מה מעלת לימוד התורה, להקהיל קהילות. למדנו שעדיף להתאפס על דברי תורה ולא על דברים בטלים. רק אני רוצה לשאול אתכם שאלה אחרונה, שמזל של כולנו שיש לנו את הגר"א הקדוש, הגאון הקדוש מווילנה. רבי אליהו, הקודש קודשים, הגאון מווילנה, שאם לא היה אותו, לא היינו מבינים את זה. פפוס היה קודש קודשים. רוצים להבין מזה הפפוס? אנחנו תכף נסביר. אבל בואו תבינו מה זה דברים בטלים ומה זה לימוד תורה. ואז נבין כמה ערך התלמוד תורה, דווקא בימים שיש גזרות קשות, הם יותר מכל הצלת נפשות. אומר הגאון מווילנה בספר שנקרא אמרי נועם. יש לו ספר שנקרא אמרי נועם. ושם כותב הגאון מווילנה דבר שאני קראתי אותו, אני אמרתי, אם לא היה הגאון מווילנה, מה היינו עושים? כי כשהגמרא אומרת דברים בטלים, אתה לא יודע מה זה דברים בטלים. ואז הגאון מווילנה מחזיר אותנו שנייה אחת לגמרא בתענית י"ח עמוד ב'. ושם יש סיפור של מלך שרצחו את הבת שלו. סטס, תשמע, יש מלך שרצחו את הבת שלו. ושיש רציחה או מעשה שלא יעשה בעיירה שיש בה אפילו יהודים. יהודים תמיד מה שהם יהודים. אחד כמה וכמה גויים, מי יאשימו? תמיד, את מי? את היהודים. כל מחלה שיש בעולם תמיד בסוף מאשימים את היהודים. כל צרה, היהודים. אנחנו כביכול הנגע והסרטן בעולם. המלך הזה רצחו את הבת שלו. ואת מי הוא אישים? את היהודים. העיר הייתה לוד. והגמרא מביאה בתענית שהמלך גזר גזרה. שאם עכשיו לא יבוא לי הרוצח להתוודא שהוא הרוצח, כל היהודים בעיר לוד, את כל היהודים נכחיד ונהרוג. זה גזרה קשה? סטס, זה גזרה קשה? תחשוב, עכשיו יש מלך שאומר, אם לא יבוא לי הרוצח מאור יהודה, ויגיד לי שהוא הרוצח, אני מפרק את כל אור יהודה. רק מי שגוי באור יהודה, אני משאיר אותו. ערב רב באור יהודה, אני משאיר אותו. גוי, משאיר אותו. יהודים באור יהודה, לא נשארים. עכשיו אני מודה. אומרת הגמרא, היו שתי אחים. רוני קראו להם פפוס ולוליאנוס. והם ששמעו את זה, התחילו לבכות. ואמרו, אוי, אוי לדתנו, אוי לאחינו, אוי לבני ביתנו, אוי לעמנו, שכך נגזר עליו, ששוב יש צרה בעיר ואנחנו מואשמים בה. מה עשו, אומרת הגמרא? הלכו למלך ואמרו, דגל לבן זה אנחנו. אומרת הגמרא, באו שתי אחים קדושים. ואמרו למלך, אנחנו מתוודים, רוצח ביתך זה אנחנו, ועמנו הם לא אשמים. יעני, בשפה שלנו, תהרוג אותי ואת אחי, ספר לך איזה חרטה שעשינו ביחד, שחטנו אותה אנחנו, רק תשאיר אלפים ומאות אלפים של יהודים. מעשה גדול? מעשה גדול. אומרת הגמרא, המלך ביטל את הגזרה ושלח את לוליאנוס ופפוס להריגה. שם המלך את פפוס בבית המעצר, ופתאום הוא פוגש את רבי עקיבא והוא אומר לו, אוי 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 רבי עקיבא. היי רבי עקיבא, אני מקנה בך. כמה קינה יש לי אליך שאתה נתפסת על דברי תורה ואני נתפסתי על דברים בטלים. אתה מבין? אתה שמעת? זה לא אחד שנתן למישהו 200 שקל עשה לו שבת, אתה מרגיש שעכשיו נפחה, אה? בזכותי יש לו עכשיו, יש לו אופיון, זה לא. אומר לך, הצלתי עיר שלמה של יהודים. יהיו דורות שלמים אחריו, אחריהם, בזכות שנמסרתי נפש. והוא אומר לרבי עקיבא, רבי עקיבא, אני מקנה בך שנתפסת על דברי תורה. ואני נתפסתי, אוי ואבוי לי, אוי לא לפפוס, שנתפס על דברים בטלים.
אומר, הגר"א הקדוש, המציל נפש אחת, מה כתוב עליו? כאילו הציל עולם ומלואו. והמציל עשרות אלפי נפשות, כאילו מה הציל? כל העולם ומלואו. אומר הגר"א הקדוש, והמלמד תורה, זה בדיוק הדוגמה כמו, נכון ראיתם פעם הר געש? אולי לא במציאות. בנשיונל ג'וגרפיק, נכון? ראיתם פעם הר געש? מה יוצא ממנו? לבה. לבה. אש. אתה מסכים איתי שכל מי שככה יתקרב ככה, לא ייגע בלבה, יתקרב להר, יישרף? אומר הגר"א הקדוש, ההר, ההר, זה כאילו הציל עולם שלם. הלבה, זה כאילו הציל את כל העיר. זה דבר גדול. זה חם, זה... אבל אומר זיכוי הרבים, תלמוד תורה, שיעור תורה, זה כמו שתיקח את ההר ותשים אותו ליד השמש. השמש, אם הכדור היה סנטים יותר קרוב לשמש, כולם היו פה נשרפים. אומרת הגמרא, הר זה להציל אחד. הלבות, החום, זה להציל עיר שלמה. אבל לזכות הרבים ולהקיל קהילות ולמד תורה, זה להתקרב לשמש. זה המעלה הכי גדולה. ובא פפוס, ומי אומר את זה? מי שהציל עיר שלמה. מי שהציל את כל העיר, מה אומר? סטס. אוי לי, שנתפסתי על דברים בטלים. בזמן שאתה רבי עקיבא, נתפסת על דברי תורה. תראו גר"א. אומר, מה עשה פפוס? הוא לא ביטל תורה. פפוס ישב, למד לעצמו. פפוס הלך, הציל נפשות. מה עשה רבי עקיבא? הציל נשמות והקיל קהילות. זה הבדל בין מלמד את עצמו, מלמד לעצמו, או מלמד את עצמו ולאחרים. זה הגדר של רבי עקיבא. מתי אתה יכול להיות רבי עקיבא? מתי שבזמן שמד וגזרות קשות לעקור ולבטל תורה, אתה יוצא ומקיים אותה. ואני אומר לכם, הקטן שמכולם, שאפילו לא כלום שבכלום, יושב כאן היום בזכותכם, שאתם רבי עקיבא. אתם בימים הקשים האלה, בימים הלא פשוטים האלה, בימים של הגזרות הקשות, בימים שהפרנסה לא פשוטה, בימים שכלום לא פשוט, אתם לא מוכנים לוותר על שיעור תורה. אתם זכיתם היום, שתבינו, כל מי שדווקא, כל התקופה, בכלל, דווקא בתקופה הזאת שאתה רואה גזרות קשות, לפני הווירוס, קם עלינו דוברמן, וקם עלינו חולדה, וקמו עלינו שואלי, ומי לא קם עלינו? מי לא קם עלינו? כל השואלים, המחבלים האלה, מי לא קם עלינו? דווקא בתקופה הזאת אומר הקדוש ברוך הוא, ותראו מה כותב הגאון מווילנה, הקדוש אומר שדווקא בתקופה שמד, דווקא בתקופה הזאת שאתה רואה יהודי שמזכה את הרבים, מכין, מארגן שיעורי תורה, דע לך, זה רבי עקיבא של התקופה שלנו. זכיתם. תבין מה העומק של הזכות לא ללמוד, אלא ללמד לאחרים תורה. כי זה כל החיות של האדם. זה מה שיש ליהודי בעולם. אתה יודע, אתה עולה למעלה, מה הראו לך? מה עשית? על מה בזבזת זמן? שבזמן, באותו זמן מישהו אחר פתח ספר ולמד תורה. אתה יודע איך תצטער על זה? אתה יודע איך תבכה על זה? הצלת נפשות זה הדבר הכי גדול בעולם. אבל יותר מהצלת נפשות, זה הצלת הנשמות ותלמוד תורה לכל העולם. אפילו הקלתי איתך שתיים. אוי לפפוס בן יהודה, שנתפס על דברים בטלים. דברים בטלים? הציל עיר שלמה. שתדעו לכם, מי שלא יודע להעריך תורה, לא יודע מה הערך של תלמוד תורה, הוא לא יודע כמה מתיקות יש בתורה הזאת, הוא לא יבין את השיעור הזה לצערי. הוא יגיד שאני השתגעתי, מה, להציל בן אדם? זה...
תבינו, זה שיעור קצת יותר עמוק בקבלה. יש ספר שנקרא שיעור קומה, של הרמ"ק הקדוש. אם היינו מבינים מה זה שיהודי לומד תורה, שיהודי פותח ספר, לומד תורה, שיהודי מקיים מצווה, השכן שלך שהיה צריך ליפול באמבטיה, לשבור את הראש, לא שבר את הראש בזכותך. אם היינו יודעים מה השמחה שיש בשמיים, כמה היא גדולה, מללמד תורה לרבים, אז אני אומר, איך אנשים מעזים לדבר על מזכי הרבים? לא מדבר על כל החרטות והבבות והשקרנים והנוכלים והסוחרים וה... מדבר על אלה שנותנים לעם ישראל להבין כמה ערך לימוד תורה גדול. כמה אין לזה שיעור. והפאה, והביחורים, וביקור חולים, ובהכנסת אורחים, ותלמוד תורה! כן, נגד כולם. יש שו"ת שנקרא אבן ישראל, של הרב פישר, והוא כותב שבא אדם גוסס, ואמר לו, רבי, אני מבקש לך, תגיד לי את האמת. יש לי שעה ביום לצאת, שעה ביום לצאת, כי אני כל היום תחת כדורים מורפיום והרגעה וכאבים ומשככים. מתחנן, רבי, יש לי שעה ביום לצאת. לצאת לתפילה או לשיעור תורה? מה אתה אומר, רבי? הוא אומר לו, זו לא שאלה, אפשר ללמוד תורה בבית. אתה יודע, ולהתפלל צריך מניין. אמר לו, רבי, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, השיעור תורה שאני יוצא אליו, הוא משמח אותי לחזור לישון עוד 23 שעות. אני חוזר מהשיעור תורה, ואני יודע שאני הולך להיות תחת כדורים 23 שעות ועוד במיטה, אני שוכב ואני חושב על השיעור שעה, כמה טוב הוא היה לי. אמר לו, אם כך זה פיקוח נפש, ופיקוח נפש צא לשיעור תורה. תעשה תפילה ביחיד, צא לשיעור תורה. דוד המלך פעם מתלונן? דוד המלך פעם מתלונן, אילן? שלומי דוד המלך פעם מתלונן? על כלום לא התלונן. אבל דבר אחד הוא אמר לקדוש ברוך הוא, זכני לתורתך, שדברי תורתך ערבין עליי מהכל. אבא, דבר אחד אני מבקש, זכני לתורה שלך, שאין לי דבר יותר מתוק מזה, אל תיקח ממני את התורה הזאת, מתחנן אליך. זה דוד המלך. הרתב"ז מספר שהייתי רואה ילדים קטנים שהולכים לתלמוד תורה, מרוב שמחה שילדים קטנים הולכים ללמוד תורה, הייתי יוצא מהחדר שלי, הייתי מרים אותם ולוקח אותם עד לתלמוד תורה, מהשמחה שהם הולכים ללמוד תורה. הרתב"ז מספר. סטס התחרה 120, אני לא יודע מכל הספרייה שלך מה למדת. לא יודע מה למדת מהספרייה, למדת הכל כפרה עליך. אבל לא יודע ככה, אני ככה מאמין ככה ש... שאיזה ספרון קטן מהספרייה הזאת, ככה אתה החסרת אולי, בלי חמנה. אבל היה הקדוש, קודש קודשים, קראו אותו מהר"ם שיק. והוא רגע לפני שהוא נפטר, הוא הלך לספרים בארון. הוא ככה עשה עם העיניים ככה, ועבר ספר, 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 ספר. ספר, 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 בוכה. עצר באיזה ספר, התחיל לבכות. פתח את הספר, לקח את הספר, ככה, הסתכל על הספר, הסתכל על אמצע לספר, תחילת הספר, בוכה. בוכה, רוני, בוכה! מה זה בוכה? כמו תינוק בוכה! ניקה את הספר, ככה עשה, סידר את הספר, נשק את הספר, שם אותו. אמר בורא עולם, סליחה שלא הספקתי לקרוא אותו. ונפטר. בוכה שרואה כמה הוא למד ואת מה הוא פספס. אנחנו בוכים, אי אפשר לנסוע לסין יותר. פססר, איך אני אגיע ללאס וגאס הקיץ הזה? איך הבטחתי לאשתי בורגס?
אה, שואל. אתה לב. איי. אנשים חושבים אלא לזקן היה צדיק. צדיק פשוט. אלא לזקן לא היה צדיק. או צדיק פשוט. אלא לזקן היה צדיק אני. שהרוויח מטבע אחת ביום. חצי מנתן לתורה, חצי לבית. אמר, אני מרוויח 150 בשביל שאני אכנס ללמוד תורה. 50 לבית. הסיפור הידוע שלא נתנו לו להיכנס, הוא עלה לגג של הבית כנסת, ורצה לראות את השיעור דרך הערובה, ששם את הראש בערובה, נרדם. פתאום רואים אין אור בתוך הבית כנסת. והשעה כבר... בוקר. עלו למעלה, ראו את הלל הזקן, עם הראש בתוך הערובה, ומלא שלג עליו. לא ויתר על תורה. לכן הוא נחשב, הלל הזקן. לכן הוא קודש, הוא לא צדיק. הוא קודש קודשים של הצדיק שבצדיקים. סטס, אני רוצה קודם כל... שהשיעור הזה להצלחת כל מי שנמצא כאן, להצלחת הבית הקדוש הזה, שבכותלי הבית הזה עכשיו נכנסו דברי תורה כאלה, מה הערך של תלמוד תורה? אז שהם יישארו בתוך הקירות, והם יפרישו לתוך הנפשות והנשמות, שתמיד יהיה פה ברכות והצלחות וישועות ונחמות. ואני רוצה לברך את כל תורמי השיעור הערב, את כל אלה שעזרו לנו להגיע לכאן. תמכו בנו להיות כאן, לשבת כאן, לדרוש תורה להם עם כל הצוות המופלא והנפלא שלנו, המסור והנאמן, שבאמת, רבי עקיבא של דורנו. הנה, מדי צהל, מגיע לשיעור תורה. וזה נסע לפה מהבית, חצי יושן, חצי ער, שהגיע לפה, התעורר שלומי. אז כל התורים של הארגון בחסדך בטחתי, יהיה לכם ברכה והצלחה. זה תשמע גדולה. ושתמיד תהיו שותפים רק לתלמוד תורה ודברי תורה והצלת נפש. אתה לא יודע, תלמוד תורה כנגד כולם. ועוד תלמוד תורה שמלמד אותנו מה הערך של תורה, הלוואי יהיה חלקי מחלקכם. והשיעור הזה כולו לעילוי נשמת מזל בצרם, ואברהם אליהו בן זינה, ולרפואה של אושר יוסף בן מרים, להצלחת תמיר דהן בן מאיה, בן לירן, מאיה טיאס בן ברג'ט. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שיש כאן, בכל הברכות שבתורה כולה. אני שמח שעברנו שיעור שלמדנו בו, שיעור תלמודים, שיעור של ברוך השם שלימד את כולנו היום קצת, מה הערך של תלמוד תורה באמת, ומה דרשו אנשים שמתו למען שיחיו אנשים אחרים, איך הם קינו ואמרו על עצמם, אוי לי, מה חלקי? ועל מה נתפסתי אני? שאתה נתפסת על למד תורה אחרים. סטס, מה האהוב שלי? לדעת קרה לאשתו של יצחק. יצחק שלנו? בלבת שרה, כן. יצחק שלנו, דניארו ממיאמי. ידיד נפשי, איש יקר לי, בעזרת השם. שאשתו תלד לידה קלה כתרנגולת. ושבעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם יתברך. שנזכה כבר לגאולה. אמן. שנזכה לביאת משיח. במהרה בימינו, אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעורים לבית, לחצר, לסלון, לכל מקום שמתאפשרים לפי הכללים, בכל מה שנוכל נעזור ונעשה את הכל כדי להגיע למד תורה, במיוחד אחרי השיעור הזה, שאנחנו מבינים כמה זה ערך של תלמוד תורה ולימוד תורה, ולמד אחרים, וברוך השם להפיץ לכל עולם את השיעור הזה ובכלל. 050-632-2263, מי שרוצה לקבל את הלינקים של השיעור, קישורים, פלקטים, לייבים, תקצירונים, ישירות לטלפון שלו, כל עוד יש לו טלפון כזה, אז לוחץ על הסאב של היוטיוב ועל הפעמון, מקבל התראה ומקבל ישר את הקישור להיכנס לשם, וברוך השם יכול להיות מחובר אלינו תמיד, מי שרוצה להיות קשור אלינו דרך הערוץ הטלגרם, במספר 050-632-2263, ואני במקום הזה רוצה להגיד תודה רבה לכל התומכים, לכל העוזרים, לכל המסייעים,
לכל אלה שתומכים בשיעורי תורה, בהחזקה של הארגון בימים קשים כאלה, מאוד קשים, שאנחנו פשוט אי אפשר לתאר כמה קשים. אני רוצה להגיד תודה לאלה שבבית יושבים, עוזרים ותומכים, ומסיימים לארגן שיעורים, ולצאת לדרוש שיעורים, ולהמשיך להפיץ את התורה ברבים, לכל יהודי ויהודי, בכל אשר הוא, בכל מקום שהוא, ושבעזרת השם זה יהיה להם לברכה ולהצלחה ולישועה, מעתה ועד עולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה לנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.